שוב איתכם עבדכם הנאמן מוטי, ואני שמח להביא לכם סרטון שני בסדרה, הדרכה על מסלול קטלוניה ברצלונה, סבב מספר 3 שלנו באליפות. מסלול מאוד טכני, מאוד אסטרטגי. אני ראיתי שאתם אהבתם את הסרטון הדרכה הראשון ושיתפתם פעולה, ואני שמחתי מאוד, זה נתן לי דרייב להכין לכם את הסרטון הבא, שזה כאן, שהנה אנחנו כאן בברצלונה, ומכיוון שהמרוץ הזה הוא גם מסובך אסטרטגית, אני גם אכין סרטון הדרכה קצר, פחות או יותר, על האסטרטגיה של המרוץ. הולכות להיות כמה אסטרטגיות, ו... מן הסתם אסטרטגיה כזו או אחרת תתאים לנהג כזה או אחר, אז אפשר יהיה לאמץ כמה אסטרטגיות הולכות להיות במרוץ הזה. אוקיי, לענייננו, מסלול קטלוניה, אני מגיע לפנייה מספר 1, אני עובר על הסטארט פיניש ליין בישורת הראשית, פנייה מספר 1, וכמובן אנחנו הכנו את הקונוסים כרפרנס, ואני אתן את הרפרנסים שלי. אוקיי, אז פנייה מספר 1, אני אגיע בהילוך חמישי, ואני אעצור בין הרמזור השחור פה מצד ימין, שאני עכשיו נמצא ממש על הקצה שלו, לבין השלט של המאה, ירד מהילוך חמישי או רביעי לדעתי, להילוך חמישי לדעתי, להילוך שני, יצמית פה את האפקס כמה שיותר, מבלי לעלות על הסוסאג', אם אתם יכולים לראות מצד ימין יש סוסאג' קטן, אדום לבן, על האסטרו הירוק, לא לעלות עליו, להימנע ממנו, יכול לעבוד לכם פנלטי, ומיד אני מפליק את האוטו ימינה, מעלה להילוך שלישי אפילו, ושוב באותה צורה, כמה שיותר צמוד לאפקס, ואני מוציא את האוטו, נשארנו על הילוך שלישי, ואני מתחיל להפנות את ההגה ימינה לכיוון הפנייה הבאה שלי, שהיא ימנית ארוכה, ובאזור הזה אני בפול גז, כן, והאוטו נכנס לי, מתחיל להיכנס ימינה, ופחות או יותר באזור הזה האוטו ירצה פחות להתיישב על הפנייה, ואנחנו נצטרך לעשות ליפט קטן, אין צורך להשתמש בברקס, אנחנו רק נעשה ליפט קטן. למי שלא זוכר מה זה ליפט, זה אומר, אם אנחנו נסתכל על המדיד של הגז, זה להוריד גז לאזור ה-70, 80, 90 אחוז, כל אחד ברמת הדיוק שלו, כן, להוריד מ-100 אחוז ל-70 או 80 אחוז, וזה מספיק. אני נשאר בליפט קטן, וליפט קטן לאורך האפקס, וברגע שאני רואה את אתם רואים ממול, ממש אם אני מסתכל ישר כרגע לאן שהאוטו מפנה את פניו, אני רואה קיר כתום כזה, יש נקודה כתומה על הקיר. ברגע שאני רואה את הנקודה הזאת, אני יכול להתחיל להאיץ בצורה מקסימלית, בתנאי שכמובן אני על האפקס, כן, ולא חצי מטר שמאלה מהאפקס. אני יכול להאיץ בצורה מקסימלית, ואנחנו נגיע לפנייה הבאה, פנייה ימינה ארוכה מאוד. אני אעצור, יש לנו את הקורסים פה כמובן מצד ימין, אני אעצור ב-50 מטר, שזה אומר בקו הלבן פה לפני הגשר, אפילו טיפה לפעמים קצת לפני הקו הלבן, תלוי, וטרייל ברייקינג חזק מאוד לתוך הפנייה, ומיישב את האוטו פה לתוך הפנייה, וברגע שהאוטו מתיישב לי אני אוכל לפתוח פול גז, ואני עולה פה, ותכף זה יתחבר, הסרטון נקטע לי באמצע, סליחה חברים, ואני לא יודע איך לחבר את החוט מחשבה שהיה בין הקטע הזה לקטע הבא, אבל באופן עקרוני, אני ארצה לפתוח פול גז ולעלות להילוך שלישי, ולזרוק את האוטו כמה שיותר החוצה, כמה שיותר החוצה אל האפקס החיצוני. זה מקנה לי שתי דברים, הרבה נהגים אוהבים ללכת פה צמוד עם הפנייה, ללכת פה כמה שיותר צמוד עם הפנייה ימינה, ולקצר מרחק על המסלול, שזה הגיוני, זה גם חלק מתורת הנסיעה על המסלול. אם אנחנו נרצה להיות מהירים, אנחנו נרצה גם לקצר מרחקים. הפעם אני ארצה לפתוח כמה שיותר הגה, שיקנה לי כמה שיותר תאוצה, מכיוון שהגלגלים שלי פחות בזווית, אני אוכל להאיץ יותר מהר, הגה יותר פתוח, אוטו מאיץ יותר מהר באופן טבעי,
אני אגע פה באפקס מצד שמאל, וזה מביא אותי לנקודה הבאה, איך זה עוזר לי, איך הקו הזה עוזר לי באופן אישי, אלא נקודת בלימה שלי, אוקיי? ברגע שאני נוגע פה את האפקס מצד שמאל, אני מעביר עגל לצד ימין, ומיישר עגל לצד ימין לכיוון האפקס, וברגע שאני מיישר את העגל, אני באופן אישי, ברגע שהאוטו שלי ישר, אני מתחיל לבלום. כאן קצת הסרטון נקטע, וברגע שאנחנו נתחבר מחדש, אני אתחיל לדבר על נקודות רפרנס שהן בלימה לפנייה הזאת. זהו. אז הנקודות ייחוס שלי יכולות להיות, יש לי פה מצד שמאל של המסך, אתם רואים ממש ממש, אני ממש מתקרב למגדל תאורה כזה מצד שמאל, מאוד בולט, אוקיי? אפשר להשתמש בין המגדל תאורה הזה לבין העמוד תאורה היחיד, ואני משתמש פחות או יותר בבית האדום הזה פה למעלה מצד ימין. שוב, בעיקרון אני לא מסתכל על נקודת רפרנס בלימה, מכיוון שאני מגיע מאחורה, אני מגיע מהצד הכי שמאלי של המסלול, כמו שאמרנו, יש לי פנייה מאוד ארוכה ימינה, אני מגיע לאזור הזה, נוגע אייפקס, אוקיי, נגעתי פה אייפקס, ומיד איך שנגעתי פה אייפקס, אני מיישר אותו לצד ימין. עכשיו, ברגע שסיימתי ליישר את האוטו, אני כבר בנקודת בלימה שלי. אז זה הסיקוונס שלי, הסיקוונס של הנהיגה שלי. שוב, מי שלא מצליח לבצע את זה בשלמות ובמרוץ עצמו, יהיו בעיות. גם מי שכן מצליח להיות עקבי וטוב באימונים, אז במרוץ עלולים להיות בעיות. זה הנקודת בלימה. בלימה חזקה, אני חושב שמיצינו את הפנייה הזאת. בלימה חזקה עם הרבה טרייל ברייקינג, הילוך ראשון, מדביק אייפקס, ומחכה ממתין עד שאני רואה את היציאה לפנייה. עכשיו, לשים לב, המון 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 קאונטר סטירינג פה ביציאה מהפנייה, היגוי הפוך, ואפשר לנצל הרבה, הרבה מאוד מהאסטרו הירוק, אפשר לשים את האוטו בצורה כזאת ולא לקבל עונש עדיין, אוקיי? אז יציאה פה חזקה, הילוך שני כבר, אנחנו עולים, ומגיעים לסט פניות הבאות, שזה פנייה שמאלית בעלייה. אני אשתמש פה בבלימה בקו ישר, כי אני מגיע קצת, אם אתם רואים, אני מגיע קצת בסיבוב לנקודה הזאת, אז אני אעשה פה בלימה בקו ישר, וזו נקודה שיכולה להעיף פה הרבה אנשים במרוץ, ואני אתחיל לבלום חזק בהתחלה של האייפקס, יוריד שתי הילוכים להילוך שני בפורש, אוקיי? וננסה להיכנס כמה שיותר צמוד פה את החלק הראשון של הפנייה, ולהרחיב כמה שיותר את החלק השני של הפנייה בצורה כזאת. אני יכול לעלות עד כאן, מותר לי עד לפה, עד שאני מגיע לסוסג' סוסג' האדום לבן שנמצאת על האסטרו הירוק. ברגע שאני מגיע אליה אני צריך כבר להחזיר את האוטו, כי אחרת אני כבר מגיע לאזור הפנלטי של הפנייה הזאת. יש גבול גם כמה המשחק מאפשר לחתוך. מה שמוציא אותי לפנייה הבאה, פנייה בהילוך שלישי, פנייה ימנית, ואני נכנס בהגה בסוף הקרב פה מצד שמאל, יש לי את הקרב מצד שמאל אדום לבן, בסופו אני מוריד גז. עכשיו פה אפשר ליישם שתי שיטות, שתיהן עובדות באותו מידה. מומלץ לא להוריד ולא לעלות הילוך תוך כדי הפנייה, זה בפורש. שוב, עם מכוניות אחרות יכול להיות שהגיר עובד הפוך, בפורש מומלץ לא להוריד ולא לעלות. אז יש שתי שיטות, אפשר פשוט להיכנס לפנייה עם ליפט ולתת לאוטו לגלוש את האייפקס, ואפשר להיכנס קצת יותר חזק עם 5-10% ברקס בצורה כזאת, רק ליישב את האוטו על האייפקס ולצאת חזק. שתי השיטות עובדות פחות או יותר אותו דבר, הליפט יותר מהיר לאורך הפנייה, אבל כשאנחנו בולמים אנחנו יוצאים קצת יותר חזק, אנחנו מקבלים מומנט של האוטו ביציאה, ובסופו של דבר אנחנו מתאזנים. נקודת בלימה הבאה שלי הולכת להיות נקודה קצת בעייתית, אבל אני די הצלחתי למצוא מקום. אוקיי, אז במרוץ עצמו יהיה לי פה רמזור מצד ימין, אמור להיות לי פה רמזור מצד ימין. אגב, זו נקודת בלימה, קצת אחרי הקורנוסים, אם אתם רואים מצד ימין, סליחה,
אם אתם רואים מצד ימין, יש לי פה שינוי בקיר. אני אישית לא מצליח לזהות אותו, אוקיי? עכשיו, אחרי השינוי בקיר, יש פה עמוד מצד ימין שכרגע הוא ריק. ממש מטר אחרי השאלה, המדרגה הזאת בקיר, יש עמוד. אמור להיות שם הרמזור, תוך כדי מרוץ, בטיימטרייל משום מה לא מופיע שם רמזור. זה כנראה רמזור לדגל צהוב או דגל כחול, אז בטיימטרייל אין בו צורך. הם לא שמו אותו פשוט. זה הנקודת בלימה, היא נקודה די בולטת במרוץ, במרוץ עצמו. כאן היא פחות בולטת. אני השתמשתי, כמובן אפשר לעצור בקונוסים, אני השתמשתי כאן בקיר הכסוף הזה. אתם רואים שיש פה קיר, מין קיר אלומיניום כזה מצד שמאל, והוא נגמר. אז ברגע שהוא נגמר, אני משתמש בנקודת בלימה, וזה תואם אחד לאחד את ה... את הרמזור, את העמוד של הרמזור, וקצת טיפה אחרי השינוי פה בקיר, שאתם רואים, יש שינוי. הקיר טיפה מתרחק מהמסלול. אז אני בולם פה בצורה חריפה, המון המון, המון, המון טרייל ברייק, הילוך ראשון, המון המון קאונטר סטירינג ביציאה. אני אשתדל להעלות את האוטו כמה שיותר על האסטרו הירוק, ייטב לי. המכולית תוכל לשאת יותר מהירות ולצאת יותר מהר. אני אצא הילוך שני, אני אנצל פה גם כמה שיותר את האסטרו הירוק, זהירות לא לקבל פנלטי או לא להחליק, ראינו שם את הסוסג הצהוב, ואני מגיע לסט פניות ששוב אפשר גם לפי תזמון פנימי או אפשר לפי רפרנסים. אז אני פה בהילוך שני, מגיע להילוך שני לפנייה שמאלה הזאת, בדרך כלל אני עולה על הקרב תוך כדי עלה להילוך שלישי, אני נשאר על הילוך שלישי מאית השנייה ומיד מוריד להילוך שני, אוקיי? מי שאין לו טמפו פנימי, קצב פנימי ומרגיש שהוא לא מסתדר עם, עם העניין הזה, יכול להשתמש פה בקרב מצד שמאל. איך שהקרב נגמר פה מצד שמאל, איך שהאסטרו הירוק אפילו נגמר מצד שמאל, פשוט לבלום, להוריד הילוך, או שמי שלא מצליח להגיע להילוך שלישי, יכול להישאר בהילוך שני, למשוך אותו ופשוט לבלום. מי שבהילוך שלישי יוריד להילוך שני ויקבל אקסטרה רוטציה לפנייה הזאת. שוב, בלימה לא חזקה במיוחד, אני מושיב את האוטו על חצי גז פה בפנייה, וברגע שאני רואה את האסטרו האדום לבן פה, סליחה, את הסוסג' האדום לבן על האסטרו הירוק, אני פותח גז. עוד נקודת רפרנס שיכולה להיות לי זה הכתם הכתום הזה ממול, שיש לי מצד שמאל על הגדר, זה נקודת רפרנס יפה. אני יכול לפתוח גז בהדרגה, אבל אם אני אהיה צמוד, אני אוכל לעשות את זה בפול גז, ועולה להילוך שלישי. מגיע פה לפנייה הזאת, משתמש פה בכתם, בפסים השחורים, שאתם רואים שחותכים לי את הקרב כרגע, זה פחות או יותר הנקודת בלימה שלי, אוקיי? שוב, החברים שמשתמשים בקונוסים, אני משתמש פה בפס השחור, הורדה להילוך שני, מיד מפנה את ההגה וגונף כמה שיותר מהקרב הפנימי גם. כמה שיותר אפשר לגנוב מבלי להחליק, כי שוב יש שם נקניקייה, צריך להיזהר. האוטו יצא לי כמה שיותר שמאלה, אני אשר אותו כמה שיותר ימינה, ושוב הנקודת בלימה שלי בלי יותר מדי להסתכל תהיה ברגע שהאוטו שלי מתיישר. באופן עקרוני אני ארצה לבלום בתחילת האייפקס פה מצד ימין, ואני יוריד להילוך ראשון בערך פה על קו ישר, אוקיי? מצאתי שהורדת הילוך על קו ישר מאוד עוזרת, ואני אגנוב כמה שיותר כאשר הצמיגים הימניים שלי נמצאים ממש על הקרב. אם עברתי עוד טיפה שמאלה זה כבר פנלטי, אבל בצורה כזאת ושאני חוזר לפני שהקרב מסתיים אני לא אקבל פנלטי. אותו דבר אני יכול לעשות פה בפנייה השנייה, וכנה לגבי היציאה אני יכול למשוך פה עד הסוסג' הצהוב פה ופותח פול גז. מי שפחות מסתדר, זה אמור להיות פנייה ימינה פול גז, מי שפחות מסתדר בפנייה הזאת יכול לעשות שורט שיפט. שורט שיפט זה אומר שאני מעלה את ההילוך שלי
טיפה לפני, מעביר אותו טיפה לפני, לא בשיא הכוח, והעברת הילוך תעזור לי להושיב את האוטו על הקו. באופן עקרוני, זה טכניקה שמומלץ להשתמש במרוץ, בטיים טרייל, לא יהיה לכם בעיה, וחצינו את הקו וזהו, חברים. מקווה שההסבר הזה יעזור לכם, ואני אשתדל להעלות במהרה את המדריך על המרוץ עצמו, מרוץ מאוד אסטרטגי ומשולב בהמון חשיבה לפני. זהו, אשאיר אתכם עם מעקפה מהירה, בהצלחה.